תרמוסטפ מבית תרמוקיר. בידוד אקוסטי מתקדם לפתרון קול הולם. מהו בעצם קול הולם? רעש מדירת שכנים, כגון רעש צעדים, גרירת רעידים וכדומה, הוא מטרד שכיח בבנייה העירונית. הפתרון המקובל הוא יריות אקוסטיות המונחות על גבי הבטון. הבעיה היא שריבוי מערכות צנרת ואופן הנחת היריות מייצרים כיסי אוויר ומונעים היריות לתפקד בצורה אפקטיבית. הפתרון? תרמוסטפ. תרמוסטפ מיושם בהתזה וגם אינו דורש מיומנות מיוחדת מאיש המקצוע בשטח. נצמד לבטון, מייצר שכבת בידוד אקוסטי מלאה, והתוצאות ניכרות. בנוסף, תרמוסטפ מורכב מ-60% צמיגים ממוחזרים, מה שהופך אותו למוצר ידידותי מאוד לסביבה. לסיכום, תרמוסטפ מעניק בידוד אקוסטי יעיל, הוא נוח ליישום, והוא אפילו ידידותי לסביבה. מה עוד אפשר לבקש?